שלום, שמי עורכת הדין אפרת סולומון, ובפרק זה נעסוק במיסים והיטלים. בפרק זה נעסוק בהיבטי המס של רכישת הדירה, מס רכישה אשר מוטל על רוכש הדירה, ומס שבח והיטל השבחה אשר מוטלים על מוכר הדירה על ידי המדינה והרשות המקומית. מס רכישה הוא מס עקיף, המוטל על מי שרוכש דירת מגורים ונכסי נדל"ן. המס מוטל כאחוז מסוים משווי הדירה, על פי מדרגות המס הקבועות בחוק. שיעור המס עולה ככל ששווי הדירה גבוה יותר. רוכש שהדירה הנרכשת הינה דירתו היחידה, זוכה הלכה למעשה לפטור ממס רכישה ברכישת דירה עד שווי של מיליון שבע מאות ארבעים וחמישה אלף שקלים. במילים אחרות, מדרגת המס הראשונה לדירה יחידה, היא נעה בשיעור מס אפס, ולכן, אם רכשתם דירה עד לסכום זה, לא תשלמו מס רכישה בכלל. אם שווי הדירה יהיה גבוה יותר, ישלם הרוכש מס רכישה מדורג בין מיליון 745 אלף שקלים ועד שני מיליון 70 אלף שקלים, ישולם מס רכישה בשיעור של שלושה וחצי אחוזים, ובין שני מיליון 70 אלף שקלים ועד חמישה מיליון... 300,000 שקלים, ישולם מס רכישה בשיעור של 5%. התוצאה היא שעל פי שיעורי מס הרכישה הנהוגים כיום בישראל, בגין רכישת דירה ממוצעת בעלות של 2 מיליון שקלים, תשלמו מס רכישה נמוך יחסית, כ-9,000 שקלים. מס לא גבוה, אבל זו תוצאה שצריך לקחת בחשבון במסגרת העלויות של רכישת הדירה. תוך 30 ימים ממועד חתימת הסכם הרכישה, יש להגיש דיווח למשרדי מיסוי מקרקעין על רכישת הדירה. עליכם לוודא כי עורכי הדין מבצעים זאת עבורכם. תשלום מס הרכישה צריך להתבצע על ידיכם תוך 60 ימים ממועד חתימת הסכם הרכישה באמצעות שובר מיוחד שיוציא לכם עורך הדין שדיווח על העסקה בשמכם. אי תשלום מס בזמן ימנע מבעדכם לרשום את הנכס על שמכם, אבל גם יכול להביא להוביל לריביות ועיקולים. ניתן לדחות את מועד תשלום המס בנסיבות בהם טרם שולמה 50% מהתמורה, לא נמסרה עדיין החזקה בדירה וטרם הועבר אליכם מיפוי הכוח לרישום הזכויות בדירה על שמכם. אז אם רכשתם דירה חדשה על הנייר, תוכלו להמתין עם תשלום המס, אבל במקרה של דחייה במועד תשלום המס, בנוסף לקרן המס, תצטרכו לשלם גם הפרשי הצמדה וריבית שנתית בשיעור של 4%. אחוזי. כלומר, דחיית התשלום עולה לכם כסף. אם אתם משפרי דיור ורכשתם את הדירה החדשה עוד לפני מכירת הדירה הישנה, תוכלו ליהנות ממדרגות המס הנמוכות של דירה יחידה, בכפוף לכך שתמכרו את הדירה הישנה תוך 18 חודשים ממועד רכישת הדירה החדשה. לא מכרתם בתקופה זו, יחול עליכם מס בשיעור של חמישה אחוז ויותר, שעשוי להגיע בדירה ממוצעת למעל מאה אלף שקלים. ההבדל גדול, ולכן עליכם לזכור לעמוד בחלון הזמן. במקרה שרכשתם דירה על הנייר מקבלן, רשות המיסים מאפשרת לכם למכור את הדירה הישנה תוך 12 חודשים ממסירת הדירה החדשה. פרק זמן זה יאפשר לכם להתגורר בדירה הישנה מבלי לאבד את, זכ את זכותכם ליהנות ממדרגת מס הרכישה הנמוכות של דירה יחידה כאשר אתם רוכשים את הדירה החדשה. כפי שראינו, קיים פער גדול מאוד בין מס רכישה של דירה יחידה למס החל במקרה של רכישת דירה נוספת. אבל לפעמים אנחנו עלולים להיתקל בבעיות שונות. כך למשל, אם שפר עליכם מזלכם וקיבלתם בירושה חלק מדירה שאינו עולה על מחצית הדירה, דירת הירושה אינה פוגעת בזכותכם ליהנות מהמדרגות הנמוכות של מס רכישה של דירה יחידה. דין דומה יחול על חלק בדירה שהתקבל במתנה או שרכשתם בעצמכם, בתנאי שחלק זה אינו עולה על שליש דירה. כלומר, הבעלות החלקית על דירה לא בהכרח תפגע בזכותכם ליהנות ממס מופחת. אם חלקכם בדירת הירושה או בדירת המתנה עולה על מחצית הדירה או שליש הדירה בהתאמה, צריך לשקול האם כדאי למכור את אותו חלק לפני רכישת הדירה החדשה כדי לא לאבד את זכותכם למדרגות מס רכישה של דירה יחידה. אני מזכירה לכם שמדובר בפער משמעותי ביותר. הזכאות למדרגות המס הנמוכות של דירה יחידה מוקנית רק לתושב ישראל או ש... מי שהפך לתושב ישראל תוך שנתיים מיום הרכישה לרבות תושב עתיק חוזר. כעיקרון, רוכש הדירה הוא בן או בת זוגו שגרים אימו וילדיו עד גיל 18, נחשבים כרוכש אחד לעניין הקביעה האם מדובר בדירה יחידה של התא המשפחתי. קיימים מקרים חריגים בהם רשויות המס יכירו בהפרדה הרכושית בין בני הזוג בתנאים מסוימים, ובמקרים אלה עליכם להיוועץ עם עורך הדין הבקיא בנושא הזה. תקנות מס רכישה קובעות פטורים והקלות לתשלום מס רכישה לאוכלוסיות מסוימות, למשל לנכים, לעולים חדשים ולנפגעי פעולות איבה. נכה הרוכש דירה יחידה זכאי למדרגת מס רכישה של 0%, אז סכום של 2.5 מיליון וחצי שקלים. מעבר לכך, זכאי לשיעורי מס רכישה מופחתים. מס שבח הוא מס שמוטל על מוכר הדירה, במקרה שהוא הרוויח ממכירתה. כלומר, אם מחיר המכירה היה גבוה ממחיר הקנייה ומההוצאות שהמוכר הוציא על הנכס במהלך השנים, הרי שהוא הרוויח, ועל רווח צריך לשלם מס. אמנם מס זה חל על המוכר, אבל כדי שהדירה תוכל להירשם על שמכם עם סיום העסקה, צריך לדאוג שהמס ישולם על ידו, ותקבלו אישור מס שבח, שיאפשר לכם לרשום את הדירה בלשכת רישום המקרקעין. בחלק מהמקרים אין שבח, כלומר המוכר לא הרוויח מהמכירה. במקרים אחרים, המוכר פטור ממס בשל כללי פטור הקבועים בחוק. הבעיה היא שלא תמיד ברור בשלב ביצוע העסקה האם יש חבות במס שבח ומה הגובה שלה. כדי להבטיח את תשלום המס על ידי המוכר, ככל שאכן יש חבות כזאת, ידאג עורך הדין שלכם להפקיד כספים בנאמנות מתוך התמורה עד לקבלת אישור מס שבח על היעדר חוב. במקרים שבהם חל חוב מס שבח, רשאי הקונה לשלם שובר מקדמה לרשות המסים ולקבל אישור להעברת הזכויות בנכס. תשלום שובר מקדמה בשיעור של בין 7.5 ל-15% מהתמורה מבטיח קבלת אישור לטאבו ללא קשר לגובה חוב המס של המוכר. אבל מהלך זה צריך להיעשות בתיאום עם המוכר, שכן במקרה שהמוכר מבקש פטור ממס, אין לרוכש זכות לשלם את שובר המקדמה ויש להמתין עד שההליך השומה של המוכר יסתיים. היטל השבחה מס שמוטל על ידי הרשות המקומית במקרים שבהם חלה תוכנית שמאפשרת את השבחת הנכס, למשל אם אושרה תוכנית המאפשרת להוסיף בנייה בבניין, הרי ששווי הנכס עלה בעקבות התוכנית, זאת משום ששווי נכס נגזר לא רק ממה שבנוי אלא גם מהפוטנציאל התכנוני שלו. במקרים שבהם אישרה הרשות המקומית תוכנית משביחה חל היטל על בעל הנכס. אבל היטל זה צריך לשלם רק בעת ביצוע ההשבחה בפועל או בעת המכירה. כאשר המוכר מבצע עסקה להעברת זכויותיו, ייתכן כי הוא יידרש לשלם היטל השבחה. היטל זה יכול להגיע לסכומים גדולים מאוד, בהתאם להערכת השווי של ההשבחה. בדומה לאישורי המיסים האחרים, לצורך סיום העסקה והעברת הזכויות על שם הקונה בדירה, יש להמציא ללשכת רישום המקרקעין אישור מהרשות המקומית, כי אין חבות בהיטל השבחה. אף שחוב זה, אם יהיה, יחול על המוכר, הרי שאתם נדרשים לאישור על סילוק החוב. לפיכך, כדי להבטיח את קבלת האישור, נהוג להפקיד בנאמנות כספים מתוך תמורת הדירה, וזאת עד לקבלת האישור מהרשות המקומית, שאין חוב בהיטל השבחה. הפקדת כספים בנאמנות היא פרוצדורה שבה אתם מעבירים את הסכום המוסכם, אבל סכום זה לא עובר לידיו של המוכר, אלא נשאר בתחנת ביניים אצל עורך הדין, בדרך כלל עד לקבלת האישורים. רק לאחר שהמוכר ביצע את חובותיו על פי ההסכם, עורכי הדין יעבירו לו את הכספים. ההוראה בדבר הנאמנות מוסדרת בדרך כלל בחוזה העסקה. כעת, שיש בידיכם את כל אישורי המסים, אתם יכולים להמשיך לרישום הזכויות בטאבו. בהצלחה לכם!